שלום נוגה, איזה שלום איריס. בוקר טוב, כמה חשוב וטוב לארח אותך כאן אצלנו. אמ, וניכנס ישר לעניינים. נתחיל אולי בשאלה באמת הכי חשובה, והכי אולי לא מובנת מאליו. למה מי שעוסק או רוצה לעשות משהו בתחומי קיימות וסביבה, צריך לעסוק במה שנראה הכי לא קשור, וזה כסף? כי כסף מניע את העולם. אני חושבת שזה הדבר הכי חשוב להבין, שאנחנו חייבים להבין שלכסף יש כוח. הכסף קובע איזו כלכלה תהיה לנו כאן, למה יהיה תקציב ולמה לא יהיה תקציב, איך החברות יתנהלו, איזה השפעה תהיה להם, ויותר מהכל צריך להבין שהכסף שקיים בעולם הוא לא שייך למישהו אחר, איפשהו אחר לממשלות וזה. את הממשלות שנייה נעזוב. אבל יש הרבה מאוד כסף, ורוב הכסף הוא שלנו. הוא הכסף שלנו שיושב או בקרנות הפנסיה, או בקופות הגמל, או בקרנות ההשתלמות, או בחסכונות שלנו, או בבנקים, או בסתם השקעות בשוק ההון. ואני חושבת שמה שאנחנו צריכים להבין זה כשאנחנו לא מחליטים לגביו, אנחנו מחליטים. כלומר, הכסף לא נשאר ניטרלי אם החלטנו לא להתעסק איתו. הוא פשוט עושה מה שהוא רוצה, עושה. הוא עצמו הוא לא עצמאי, אבל אנחנו בעצם מאפשרים לאנשים שמנהלים את הכלכלות לייצר פה עולם שאיך שהם רואים. ואם אנחנו מוכנים לסמוך על זה שאנשים אחרים ש, שמנהלים את הכסף שלנו, הם יקבעו איזה עולם יהיה כאן, אז סבבה, אז אנחנו בסדר. אבל אם אנחנו לא מוכנים לזה, וקרוב לוודאי שמרבית הצופים, שומעים שנמצאים כאן איתנו, לא חושבים שאנחנו יכולים לסמוך עליהם, אז כדאי שאנחנו נהיה מעורבים. ואם אנחנו נהיה מעורבים, יש הרבה מאוד מה לעשות, וזה המסר. אוקיי, וספציפית איך הוא מניע, הכסף מניע את העולם בהקשרים של סביבה וקיימות, מה הכסף עושה כשאם אנחנו לא מנהלים אותו ומשאירים לו להתנהל על ידי אחרים בלי לקחת אחריות? אז בעצם הכסף שלנו, כשאנחנו מושקעים בשוק ההון, אם זה דרך דרך קרנות הפנסיה, ואם זה בהשקעות ישירות שלנו, הוא בעצם הדלק, ממש ליטרלי הדלק, תרתי משמע. שמניע מניע את החברות האלה. והחברות האלה אנחנו מכירים שהן בעצם משפיעות על הסביבה. כלומר, הן צורכות את החומרי גלם, הן משפיעות על העולם שלנו. ולכן, ברגע שאנחנו יכולים, דרך הכסף, לדרוש התנהלות אחרת, ואני רוצה לתת את זה, להראות את זה אפילו בתמונה קצת יותר גדולה. זה לא רק הסביבה שהם משפיעים עלינו, זה גם איך הם מעסיקים, כשחלק מהעובדים הם בטח חלק מאיתנו, ואם זה, אם אנחנו מדברים על גם בכלל, על השחיתות ושוחד, כלומר, אנחנו מדברים תמיד על קיימות מהבחינה הסביבתית, וזה מאוד מאוד משמעותי, כי שינוי אקלים מושפע מאותן חברות, אבל גם אם אנחנו מסתכלים בתמונה כוללת יותר על קיימות באופן רחב יותר, אז זה נכון על איך העולם הזה יתנהל. האם אנחנו נעסיק עובדים בצורה פוגענית? האם יהיו לנו מחלות כמו השמנת יתר כאן? וכמה אנחנו בעצם דורשים מהחברות האלה להשתנות. ולכן כאן יש ממש, זה בעצם אחד לאחד. החברות פועלות, ובדרך כלל הרווח הוא אישי, אבל התשלום הוא חברתי לכולנו. ולכן כדאי שאנחנו נתחיל לבקש שזה לא יהיה רק עלינו, אלא גם עליהם, ואז קרוב לוודאי גם הם ישתנו. כי אם הם ישלמו על זה, זה ייכנס לתוך תהליך קבלת ההחלטות שלהם. ממש קיימות במובן הכי רחב שלה, כן, סביבה, חברה וכלכלה. לגמרי. טוב, האמת היא שאנחנו מכירות כבר ככה די הרבה שנים, ואני זוכרת שבימים הראשונים, בשנים הראשונות, ההובלה או הקול הזה שהבאת לעולם הסביבתי היה ממש לא מובן מאליו. ובהיבט הזה אני באמת איזו זכות גדולה בשבילי שבחרתי בך להביא את הקול שלך, שהוא בזמנו, יכול להיות שגם היום, היה ממש חלוץ.
ופורץ דרך. ורציתי ככה לחזור, לשאול אותך, לחזור יחד קצת אחורה, ולשאול מתי הבנת שההובלה של הנושא הזה של השקעות אחראיות, זה הייעוד שלך, זה מה שאת רוצה לעשות. אז דבר ראשון זה כיף גדול, כי גם את היית שם כשהתחלתי. אז אנחנו באמת הולכות הרבה מאוד, אנחנו הולכות אחורה הרבה מאוד שנים. ואני מסתכלת, אני חושבת שדבר ראשון, קצת על הרקע, חזרתי לארץ ב-2001 עם תואר שני מלונדון סקול of אקונומיקס, במדיניות וכלכלה סביבתית. היום זה נשמע ברור שיש קשר ביניהם, אבל אז לא היה ברור, ואני אגיד לך יותר מזה, אפילו כשהגעתי וחיפשתי עבודה,